טוב, אנחנו יוצאים לשידור חי. דיון על לאן חזון. זה משודר, אגב? לאן זה משודר, אגב? זה מוקלט ליוטיוב, תגיד שלום עוד מעט ליוטיוב, אני ראיתי את זה באחד מהיוטיובים, יהיה לנו את זה בהקלטה ביוטיוב, שנוכל גם לבדוק מה היה בהמשך. אז יש לנו פה את שי ודרור חסר, חסר לנו. תכף דרור יצטרף. בסדר? אז אנחנו דנים בחזון, שזה חזון של על המערכת. הצעה על ידי דרור ברקת. אני אשתף מסך שנוכל להיות. אני עובר לעמוד כל העם, למערכת של, של כל העם, לדיון המקצועי. מכיוון שזה כבר נגמר, אז אני אעלה פשוט את הדיון הזה שנגמר, העריכה שלו, ונראה את התגובות ששמו להצעה של החזון, שהועלתה על ידי ועל ידי דרור. דרור הצטרף להצעה. שי, טוב, אז אנחנו התחלנו, ומה שנעשה פשוט, אנחנו נעבור על כל ההצעות שיש פה, ונתייחס אליהן אחד-אחד, בסדר? לא טוב, בסדר? מה? בסדר גמור. אז אני ראיתי שסימנת על משהו כללי של ההצעה, על ההצעה. כן, על ההצעה, אני התייחסתי כללית. כן, כללית. אז אני מציע שאת הדבר הזה נרד, כי אתה התייחסת עליהם גם בהמשך, על הדברים, על ההתייחסויות, התייחסת בהמשך, לדברים פרטיים. בסדר? אז בוא נראה, קודם כל שמת הערה על כל העם, תקדם דמוקרטיה ישירה. אני עושה לוגין כדי שאני אוכל לראות את התגובות. בסדר? בוא נראה מה התגובות ששמת. כל העם צופה אל עתיד שבו מקוננת בארץ הדמוקרטיה הישירה. ואני רק במילה אני מציין, מסביר, אני ניסיתי לערוך או לתקן בהיבט של בהיבט שלכם. אני ניסיתי להתייחס לכל יש מילות חזון ויש מילות מדיניות ומילות מצע, מילות מילים שקשורים שמדברות על לקדם, תפעל, תעשה, אלה מילים של מתודולוגיה ודרך פעולה ומדיניות. ואני אמרתי, אוקיי, אני נשאר זורם עם עם הטקסט, ואז אני כותב את זה בצורה של יותר של חזון. אז כל העם צופה, כל העם חולמת, כל העם חוזה, כל העם, במקום שתקדם ומילות פעולה ודרכי פעולה, כן? אז אני פחות או יותר החלפתי. אז הצעתי להחליף את זה. אוקיי, אני מבין מה אתה אומר. כל העם צופה אל עתיד, זה נשמע... אתה מקוטע. אנחנו מקדמים את זה, מקדמת. כל העם מקדם, אני מבין, אתה רוצה כבר לצעוד לצד הבא של לכתוב מצע או מדיניות, אבל אתה מספר את החלום שלך. אתה מייחל לעתיד, אתה חוזה עתיד. טוב, גיא, תראה, בסך הכל, בסופו של דבר, זו הצעה שלי, אתה יכול לא לקבל או לקבל מה שאתה רוצה, זה אתם כתבתם. גיא, אתה מקוטע כהוגן, גיא. דרור? כן. שומע. של שי. מה? כל העם תקדם, המושג תקדם משהו שהוא יותר... על מה אתה מסתכל? חזון. אוקיי.
בעולם תקדם דמוקרטיה כשירה. לא, לא, אני לא, אתה מאוד מקוטע. ממש. על מה אתה מדבר? על הפתח דבר, על פתח דבר יותר למטה. על דמוקרטיה חדשה? על... לא, גיא, אני אומר, דרור, גיא מנסה לכוון בטקסט לדמוקרטיה, בפסקה דמוקרטיה חדשה, אז יש מילות, אני ציינתי, יש מילות, כן, אני פשוט לא ידעתי מילות מצע, מילות, יש מילות מצע, מילים של, של דרך פעולה ומילים של מדיניות, אלה מילים ששמורות למדיניות ודרך דרך פעולה, אבל יש, יש מילות חזון. מילות חזון זה, אני לא צריך להסביר לך, מה שכתבת, חוזה, חולמת, שואפת, כי היא מדמיינת, היא רואה בעתיד, אלה, אלה מילים של חזון. בסדר, שי, בוא, בוא, הבנתי אותך. בוא, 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 בוא נתקדם. אתה כתבת פה, כל העם צופה אל עתיד שבו מקוננת בארץ הדמוקרטיה הישירה. כן. עכשיו אתה התכוונת למכוננת במילה או סכן או, או מכוננת? לא, ש, שזה איקון, זה, זה מין, נו, קם, מיוסד. יכול להיות שזה בשגיאת כתיב שם. לא, לא, זה בסדר, זה בקוף. כן. כי יש גם מכוננת בקף. נכון, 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 נכון. מלשון ייסוד, מלשון... ואני זרמתי, זרמתי מתכנים שלכם, זאת אומרת, אמרתי, אתם, אני ציינתי שאתם לא צריכים לראות כיתוב, אבל אם אתם רוצים לדבר על היבטים כאלה שברגע שתהיה דמוקרטיה ישירה, אז נוכל להעמיד להצבעה את תחום הסביבה ותחום החינוך ותחום, ואז, ואז אפשר פה לפרט שאתם רוצים לתת פה איזה דגשים על היבטים סביבתיים כאלה או אחרים. זאת אומרת, זרם, אמרתי, אני יכול, אפשר טיפה לשנות קצת הטקסט, טקסט שעדיין שומר על, ה, על העיקר שאתם כתבתם. גיא, שמעת אותי? הוא התנתק. זה אתה, וזה בא הערה הראשונה שלך כתבת. ו... כן, לא, ואז בהמשך, נכון, ואז בהמשך, אני פשוט כתבתי ספציפית במקומות מסוימים, איך, איך אפשר לשנות כך שזה עדיין שומר על התוכן שלכם, על הכוונות שלכם, ובניסוח של חזון. זה, זה, אני, אני פשוט ניסח, ניסיתי להציע לכם ניסוח שמראה תצורה של חזון. אוקיי. כשדע לך, תראה דרור, כשאני כתבתי את מה שאני, אני דמיינתי לפניי, למשל את גיא, עומד מעל דוכן וצובח את החזון, כן? כן, צובח את החיים. צובח זה לא נכון. מה? צובח זה ממש לא נכון. לא, כדרכם של נועמים חדורי חזון ושליחות. אז זה מה שדמיינתי, את האתוס כזה של גיא ככה. אני מסכים איתך שכל העם תקדם דמוקרטיה ישירה, זה יותר מצ, יותר סגנון של מצע. אז זהו, אז עניין של סגנון, אתם יכולים לשנות קצת ככה שיראה יותר. כן. אז אתם יכולים לאסוף בטקסט את כל המילים האלה שהם דמויי מצע. כן, אתה באופן עקרוני אתה מבחינת, מהבחינה הזאת אתה צודק, רק צריך לחשוב גם על הציבור שפונים אליו. אתה מבין? הציבור שפונה אליו צריך לדבר אליו קצת יותר בגובה העיניים. אני, נכון, ואגב, כשאתה אומר לו תקדם, אז הוא יותר מבין את זה. אני חושב שאתה יכול לעיין בכל מיני חזון, נאומי חזון שננעמו
בעבר, אז הרבה פעמים זה, זה, זה סוחף, זה מרגש אפילו. זאת אומרת, זה כמעט לא טכני, ויחד עם זאת, זה לא אוסף של סיסמאות. זאת אומרת, אם יש את האמירות כאלה שקשורות לאהבה ופרחים, אז זה סיסמאות, אבל זה די קונקרטי שאתה אומר, כל העם רואה איך הציבור משתתף בדיון בסוגיות על הפרק, מעלה. אז אפשר לכתוב. זה קונקרטי. בסדר, אז אפשר במקום קוף, אז אולי בחף, מכוננת, לעתיד שלנו. או מכוננת, או מייסדת, כן, או כאשר זה מיוסד, כאשר זה, כן, משהו, כן, מוקם, כן, מילה נרדפת. אתה יכול להגיד גם לעתיד שבו מתקיימת בארץ הדמוקרטיה הישירה. כן, מתקיימת בארץ. זה כבר יותר... כי הציבור שלנו מפחד, לא אוהב את המילים גבוהות, מה שנקרא. אוקיי, זה גם של טעם. זה מה הציבור שלנו, אבל צריך שפה פשוטה. אני, בסדר, אוקיי, כשאני, טוב. גיא, איתנו בכלל? מנסה. הוא מנסה. כי מה שאני חשבתי שנעשה, זה שגיא, שהוא היחידי שיכול לעשות עריכה פה, עריכה פיזית, כי הוא הדמין במערכת, הוא יעשה את העריכה אונליין. ככה עבדנו, אגב, כשכתבנו גם את התקנון ועוד כמה דברים עשינו. כן. בצוות תקנון עשינו עריכה אונליין. טוב. אבל הוא נעלם. הוא מנסה, הוא רץ לחפש לפטופ לדעתי, זה לא משנה. אוי, באמת, תמיד, זה משהו שהחבר'ה האלה, הם מתעקשים לעבוד עם הפאקינג טלפונים וזה, ואני כל הזמן אומרים, הם הטלפונים הם לא טובים, הם לא מספיק זה. הם לא מספיק חזקים לטכנולוגיה הזאת, כל שיחה, כל זה אנשים... נעלמים, אנשים נשמעים לא טוב, כי מתעקשים להיות עם טלפונים. לא, אני לא חושב, אולי אתה לא ברירה, אני לא יודע. תראה, אני, מה, לא, גיא חייב להגיב, אבל אני חושב שאני יכול לעשות את העריכה. אונליין. לא, אתה לא יכול לעשות את העריכה. טכנית אתה לא יכול לעשות את העריכה, כי במודול שזה נמצא עכשיו, רק אדמין יכול לעשות את העריכה. מה זה? אתה מבדיל את המערכת. אוקיי. אתה מבין, שי? כן, אני מבין. אדמין זה להבדיל ממנהל, כי אני נמצא בסטטוס של מנהל. אני בצוות טכנולוגיה. נכון. בעצם אתה גם יכול. זהו, אני יכול. שאתה הצטרפת גם כן. כן. אז בעצם גם אתה יכול לעשות תאריכה. אני חושב שכן, לא בטוח. יכול להיות שיש עוד סטטוס שאני לא נמצא בו. עוד... לא יודע, אני לא מבין בזה. איפה? גיא? תגיד, אני עצמי יכול לעשות עריכה שם לטקסט? אני לא יודע. בתור מנהל? אני לא יודע עד כמה אתה מכיר, אני נכנס עכשיו לעריכה. אוקיי. יש את המסך? כן, יש את המסך. או ש... למי יש מכשיר פתוח ברקע? יש פה טלוויזיה, יש פה ברקע פעילות בבית, אתה יודע. אה. אז אני... טוב, נו.
טוב, רואים את המסך שלי? לא רואים? לא, עוד לא. לא, עלה... לא המסך של החזון. חזון. גל, מה קורה? יש לי רעיון. אני אעשה את התיקונים, גיא יהיה בפלאפון, דרך הפלאפון אנחנו נשוחח איתו. כן, אבל עוד לא הסכמנו עליהם. שידור חי. פרופים. גיא, פתחת עוד שידור, עוד מכשיר? לא, אני פשוט נפלתי. אז מאיך אתה מדבר, מאיפה? יש פה שני מסכים שלך. אני אשתף את המסך שלי איתו. רגע, בואו... כל העם, כל העם תקדם. אני אומר כל העם... מקדמת? לא. כל העם... נו, חוזר או אבא עתיד, את הדיון ההשתתפותי של העם, אז אתה מדבר חזון, חוזה, חולמת, רואה, צופה, אלה מילים של חזון. חוזה. כן. את הדמוקרטיה ישירה. את היסודה, את היסודה של הדמוקרטיה ישירה. שבה הציבור משתתף בדיונים. אני דווקא אהבתי את כל המשפט.
כן, כן, זה פחות או יותר כל העם צפה אל עתיד שבו מכוננת בישראל, אבל מכוננת בכף, מכוננת בישראל. אז צריך לראות, שימו לב, צריך לבדוק אם זה בכף או בקוף. אוקיי, כי יש הבדל בין הדברים. אני אפילו אותי בכף. אני לא בטוח, אני לא... אין את אשתי פה ש... יכול לשאול אותה. אתם רואים את המסך שלי, מה לכתוב? נכון. כל העם רואה דמוקרטיה ישירה, כל העם. דרור אמר יפה, דרור העם צופה אל עתיד, נכון? גיא, תיכנס רגע לתגובה. אני, יש לי בעיה, אני לא אוהב את התגובה שלו. ואז תראה את המשפט. משפט לא טוב בעיניי. מה? לא טוב לך כל העם צופה אל עתיד שבו? לא. אני, תכף אני, בואו אני אגיד גם מה הייתה הבעיה, אני אסתכל על כל ה... בואו נראה את הפרונט. כל העם צופה אל עתיד שבו מקוננת, מקננת, מכוננת. מקוננת, הכוונה מיוסדת, מוקמת. שבו מיוסדת. מתבססת, או מוקמת, או מיוסדת. מיוסמת. מיוסמת, יפה. מיוסמת, הלך על מיוסמת. כל העם צופה אל עתיד. שבו... רגע, אתה בלועזית, גיא. שבו מיוסמת. כן, זה גם כן טוב. שבו מיוסמת בישראל דמוקרטיה ישירה ולכל השאר. שבו מיוסמת בישראל דמוקרטיה ישירה? כן. השתתפותית, כבר דיונית. אז גיא כבר התחיל לשפוך. כן, בסדר. אני בעד להוריד את ההשתתפותית דיונית. למה? אתה יכול, אתה נותן דגש, תראה, אני רוצה גיא, אתה יודע. כל פעם אתה נופל בפח של עמוס, סלח לי. מה שאנחנו עושים זה השתתפותית דיונית, או דיונית השתתפותית. אתה יודע, אתם יודעים, כששוחחתי עם האנשים, אנשים חשבו שדמוקרטיה ישירה, הכוונה לבחירה ישירה של נציג. היה פעם בארץ, בחירה כזאת. הלאה, נושא הבא. גם זה יש, בתקנון זה קיים. ואנשים מבולבלים, או, ואם אתה אומר דווקא, מדגיש, השתתפותי, דיונית, יש לך פה חזון, יש לך צפי שהעם משתתף, העם עובד יחד, העם חיוני. אנשים, תדעו לכם, אנשים איבדו, ותרגישו גם אתם, איבדו את החיוניות. הם לא מרגישים חיוניים יותר. אז כל העם צופה בעתיד שהציבור ירגיש חיוני. כן, אבל זה שני דברים שונים. הציבור די איבד את החיוניות, כי קורה כל מה שקורה, וכל מי שהוא מקווה שיעשה משהו. בדיוק. איך אומרים? נתחפר בשוחות שלו. כל כך הרבה פנו אליי, אמרו לי, מה, אתה הולך להפגין? מה זה משנה? ורק, וגם אם יש סוף כל סוף אחד שמתרומם מעל השוחה וכן מתחיל לזה, אז יורים בו מאחורה, בגב. משהו כזה. אוהבים להגיד, תוקים בו סכין, אבל זה משהו, אז בגלל זה הציבור נכנס למצבים כאלה. אז אנחנו, כל העם... זה פסיכולוגיה של ההמון. מתרוממת מעל ה... מעל הגירוש הזה. אבל למה שאתה אומר, אז
בסדר, אבל למה שאתה אומר, אתה, אתה ישאלו אותך, אז אומר, כן, כן, בכל העם, נכון, מתפקדי המפלגה יצביעו ישירות לנציגיהם במערכות השונות, אם זה במערכת של בחירות מקומיות, מה שקורה. כן. אני עובר על הרגע. כן. אנו נלחם בשיטה ובשחיתות, אני קיבלתי את הנוסח שלך, בסדר? כל העם חורץ על דגלה, לא את מיגור מפגעי השיטה, את המלחמה בשחיתות ופגיעי השיטה. כן, בהחלט, זה זורם ממה שאתם התכוונתם אליו. כן, גם אני הסכמתי על זה עד כמה שאני זוכר, תן לי רק לראות. נחזור לזה, רמל של טיוטה. גיא, כשאתה קופץ הלאה, אז תגיד לנו, הלאה, תתקע אותנו ככה. אנחנו לא כל כך רואים, בואו. תסתכלו אצלי על המסך. כל, זה קשה לראות קו אחריך, כל הערה והערה שאתה אומר... גיא, כל הערה והערה שאתה פותח, תגיד לנו שאתה פותח. אז הנה, אני פתחתי את ההערה השנייה, שזה הערה בקשר ל... אנו נלחם בפגיעי השיטה ובשחיתות. אז אני פתחתי את ההערה של שי בתיקון קטן, כל העם חורד על דגלה את מיגור מפגעי השיטה, זה לא... הדגלה את המלחמה בשחיתות הוא פגיעי השיטה, הוא מפגעי... פגעי השיטה, לא מפגעי, פגעי השיטה. אז זה הדבר היחיד שלי, בסדר? הלאה. כל העם תקלגל כלכלה שפע וכל כלכלה. הבעיה שאני לא יכול לראות פה זה אונליין את התיקונים. רגע, אתה מדי פעם זה אני מצליח לראות. או, הנה, עכשיו. אני אתן לכם שמירה ואז יהיה לכם כבר את התיקונים החדשים. תעשה תמיד שמירה מידית גיא, שלא יברח. הכל בסדר. אני זוכר את כל התיקונים כבר בעל פה. בסדר, עכשיו אנחנו נמצאים בחלק הזה. כלכלי. ואתה הבא חזב? כל העם חוזה שימוש בטכנולוגיות מתקדמות לביזור בכדי להפריד הון משלטון ולצמצום ריכוזיות מערכת הגיוס. מה כתבת פה? נקדם ונחתור שתושב כל העם חורט את הדקלה, אוקיי, בסדר. אוקיי, דיון כלכלי. יש לשי בעיה עם החמישה המשפטים הראשונים. כן, אני קורא פה את מה ששי כותב זה, כל העם חוזה שימוש בטכנולוגיה, נו חבר'ה, נו מה? מה אני ג'וס הזה? רגע, סליחה רגע. טוב, עזור את זה. נעשה פה השתקה. בואו נו. לא במקום כל העם לקדם כלכלת שפע. על מה אתה מדבר? מה? בואי, זה קופץ כל פעם, גיא. אתה מדרג לנו גם, אנחנו לא מצליחים לעקוב. אה. תשאיר רגע, כן. בוא נראה מה כתבת, אני, אתה יודע מה, אני אסתכל על זה במחשב אחר, כן, ואז, ואז אני לא אעבור לכם, כי אני אסתכל באותו מחשב. כל העם חוזה שימוש בטכנולוגיות, כן, אבל זה אחרי ה... מה שקורה,
אני, הלו, מה שקורה, אני מבין שאתם רוצים להתייחס לאיזשהו קידום או שכלול של הכלכלה באמצעות הדמוקרטיה הישירה הזו. ואני מציע, הטקסט שאני כתבתי רומז גם לאיזושהי התייחסות ברמיזה לכל נושא של כלכלת הקריפטו-קרנסי, הביטקוין וכל הדברים האלה, שזה חלק מתהליך הדיסנטרליזציה, זה הביזור הזה, נקרא ביזור. והרעיון מאחורי כל הדמוקרטיה הישירה זה בעצם ביזור. אז אני מרמז, בטקסט פה מרמז על החזון הכלכלי הזה, שיביא אותנו לשנות בעצם למאה ה-21. כן, אבל זה בנוסף, שי. מה שאני ראיתי בטקסט הזה, כלכלת שפע, זה טקסט של כולם. כולם, גם הליכוד וגם מרד, כולם יביאו כלכלת שפע, יפתרו את בעיית הדיור. אין בזה שום ייחוד. זה לא מיוחד. זה... כלכלת שפע זה... כלכלת שפע זה שיטה אחרת מהשיטה הקיימת היום. בוא נבדיל. הם מדברים על כלכלת שפע, מדברים על שפע קפיטליסטי. מבוסס על כלכלת החוב. זה חלק מהנטייה שלהם. דרך אגב, מה באמת הכוונה שלכם כלכלת שפע? אני אסביר. אני רוצה... נהיה רגע, אני ברשותך, אני אעלה איזה מצגת. לא, אנחנו לא נראה אותה טוב דרך הדרייב. דרך ההנגאוט. יאללה, פועל! רואים את זה? כן. אוקיי. אני קורא לזה כאילו, יש לי הרצאה שאני מחלק את זה, שבעצם הציבור כולו רוצה, ישאל את הציבור מה הוא מחפש, כן, זה התרכז בראש חץ של הפירמידה, שזה הסושיאל וקומיוניטי, הציבור, כאילו, תשאל אותם מה הייתם עושים, אם אחרי הם פנויים לעשות מה שאתם רוצים לעשות, הם יענו לך תמיד, אחד משלושה נושאים, או התפתחות אישית, או התפתחות חברתית. אוקיי. הציבור מחפש את הרווחה, את החברה, את החינוך, את התרבות, את הנסיעות, את זמן הפנאי שלו. אבל כרגע זמן הפנאי כאילו שאוב למשוואה של זמן שווה כסף, שזה בעצם הכלכלה. הכלכלה מאז ומעולם התחלקה לחמישה נושאים, שי. הכלכלה ברמת של להחזיק את החיים, אני לא מדבר עכשיו על החינוך והרפואה והבריאות והדברים שזה החברה, שזה הסושיאל, אלא על הכלכלה בשביל לשרוד. הציבור מאז ומעולם היה צריך חמישה נושאים, שזה אנרגיה, מים, חקלאות, דיור ותחבורה. כלומר, אנרגיה, חשמל, אם זה מדורה, בהתחלה חשמל, עד היום אנרגיה, כל הרכב והחשמל. מים, זה ברור. חקלאות, שזה אוכל. דיור, אקומודשן ותחבורה, זה הבסיס של החיים. עכשיו, היום ברמה של הטכנולוגיה, הטכנולוגיה מייצרת שפע בכל הדברים האלה. כלומר, יש מושג שנקרא abundanceism, שפע. abundance בכל התחומים האלה, אתה יכול לייצר שפע של אנרגיה, שפע של מים, שפע של דיור, שפע של חקלאות ואוכל, ותחבורה לא חסר. יש שפע בכל הדברים האלה. עכשיו, בשוק נורמלי, אז המחירים של הדברים האלה היו צריכים לרדת לאפס. אם אתה יכול לייצר אנרגיה חופשית, אז המחירים צריכים לרדת, כי אתה מבין? כמה שנייצר בקרוב האלה יותר, אז בעצם נגיע למצב שהמשאבים של החיים יצטרכו להגיע לאן. עכשיו, המטבע הקריפטונייט, כמו שאתם קוראים לו, המטבעות המנפיקים היום, בעצם תפיסה מאוד חזקה, דרור, שאתה צריך להבין שציבור שלם מדפיס כסף, כאילו במקום שהבנק ידפיס, הציבור מדפיס כסף היום. הציבור יכול להדפיס כסף, היום אתה יכול לבוא ולעשות הנפקה,
מהר מאוד של מטבע, שיהיה לך מטבע, שתקבל מטבע משלך, שתוכל להסחר בבורסות העולמיות. עכשיו, זה דרך לעקוף את הכלכלה שיש. עכשיו, הכלכלה הזאת, שאתה מסתכל עליה, שי, שאני אומר, אנרגיה, מים, חקלאות, דיור, תחבורה, יש עוד נושא אחד שתמיד חסר בו, שאני מוסיף אותו פה, ויש לי שקף שדבר על זה, שזה הכוח אדם. הכוח אדם מאז ומעולם היה את העבדים, והעבדים עד היום יש. כוח אדם זה חלק מאוד משמעותי בכלכלה, ולאט לאט הצורך בכוח האדם הזה יורד. למה הוא יורד? כי אתה מבין למה הצורך בכוח האדם הזה יורד. המחקרים מדברים על 70% מהמשרות לא קיימות בעוד 20 שנה. רגע, אז בוא תחזור רגע למונח כלכלת שפע מבחינתך. כי זה נשמע, אני אגיד לך מה זה נשמע, זה נשמע נהנתנות. זה לא נשמע חיובי, זה נשמע נהנתנות. אז בעולם של ההיפים, שפע, זה אומר, כן, מייצרים שפע ביסודות של החיים שצריך, שפע שיהיה במדורה, שפע שיהיה באוכל, במטבח, אפילו שהם אוכלים צלחת, שאתה אפילו לא היית מתקרב ברנבו, מבחינתם זה שפע. בוא נגיד את זה ככה, גיא, תרשי לי לקצר פה. השפע שאתה מדבר עליו, זה ההפך ממחסור. נכון, עוזר לי מנצל שיר. זה הכל, ההפך ממחסור. הכלכלה של ימינו, כלכלת החוב, מבוססת מצד אחד על, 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 על שיגעון הצריכה, תוך החשש מהמחסור. כן, זה בנוי על זה. אז איך תכתבו איזשהו משפט שידבר על מניעת מחסור, במקום להגיד שפע שיכול להתפרש כנהנתנות? לא, אנחנו לא מפרשים שפע כנהנתנות בשום מקרה, אני לא יודע, זה פעם ראשונה שאני שומע הגדרה ששפע זה נהנתנות. עודף שפע זה נהנתנות. אני חושב שגיא הבין, לא, בסדר, עודף שפע, לא, כשאתה אומר כלכלת שפע זה נשמע משהו כזה מותרות. זה נשמע מותרות. לאדם שלא שמע את ההרצאה של גיא, נו. לא יודע, אנשים שאני מדבר איתם, הם מיד מבינים את זה. חושבים שזה... אני הסברתי את עצמי. גיא, תכתוב כל הקדם, תקדם כלכלת שפע, כמו שאמרנו בהתחלה, שזה הפוך מכלכלת ה... והמחסור. כמו שישי אומר, נכון, יש הרבה בציבור הזה, שכל כך הרגילו אותו, ששפע זה נהנתנות, זה עוד עיוות שעשו לו. אבל בעצם זה עיוות מוטמע כבר כמה מאות שנים לצערנו. ברגע שיש אצילים ואיך זה נקרא אלה? פאודליזם. אצילים וצמיתים, אז זה ברור שזה מצד אחד המון שפע, מצד שני זה מחסור, כי בעלי הכוח לוקחים מהאלה את מה שמייצרים לו, את טובת השפע שלהם, ואת אלה משלמים במחסור. משהו כזה. העיקרים הצמיתים וכל זה. אתה מתכוון לפאודליזם. זה מה שעושה מונסנטו במדינות עולם שלישי. היא משתלטת ככה על השטחים של כל החקלאים העצמאים הקטנים. בעודו הם עשו קטסטרופה כזאת ובעוד מקומות. מכניסה אותם למצב של חוב כלפיהם, ואז הם פשוט לוקחים אותם, מגרשים אותם. טוב, מה יש לנו? תכף הוא יעלה את המסך שם. רגע. לא, המסך יש לו, אני אראה המסך. לא, אצלי לא, למה הוא עזב לי מסך? תלחץ, תלחץ על התמונה של גיא, שי. תלחץ על התמונה של גיא. אוי, רגע. הנה, יופי. ואז יבטא לך, כי מה שקורה באופן רגיל, מי שמדבר עולה התמונה שלו. ברגע שאתה מקבל התמונה, אז זאת התמונה.
אז אתה גם יכול לראות יותר טוב מה הוא עושה. כן. אוקיי. לא, גיא. מבוזר פסיק, תוריד את הוו של צמצום הריכוזיות. אז אתם לא יכולים, אתם לא מרגישים שאתם יכולים לוותר על מילות מצב ומדיניות. תגיד לי מה לכתוב, אני לא יודע מה לוותר, אני כרגע מנסה לנסח משפט נכון יותר. שי, גיא, אחרי מבוזר, במקום נקודה אתה עושה פסיק. תמחק את הוו, תמחק את וו החיבור מצמצום. שנייה. למה צמצום הריכוזיות? הוא לא ריכוזיות בכלל. לא, אני עברתי, הפרעתי בין המשפט הזה למשפט, בואו תעברו על זה. כן, אבל במקום בצמצום הריכוזיות... שנייה, כל העם תקדם כלכלת שפע, כלכלה שתשאף להורדת. די. שנייה. שומע אותי? אני רוצה לגמור את הפסקה הראשונה. כל העם תקדם כלכלת שפע, כלכלה שתשאף להורדת עלויות החיים בתשתיות החיים הבסיסיות, דיור, מזון, אנרגיה, מים, תחבורה, דרך שימוש... קודם כל, תוך שימוש... במקום שתשאף, תכתוב ש... שתביא להורדת עלויות החיים. מה זה תשאף? תוריד, שתוריד את עלויות החיים. מה שתגרום להורדת. או שתוביל, אוקיי. עלויות החיים הבסיסיות. היה הבסיסיות, הורדתי את זה. לא, להורדת עלויות החיים הבסיסיות. בדיור, מזון. כן, כן, כל ה... בתשתיות החיים הבסיסיות, תוריד, אתה פשוט להורדת עלויות החיים הבסיסיות. בתשתיות החיים תמחק. איווה. אתה צודק. מה? מה זה בקדמה? מיותר. מה זה? אז ככה, כל העם רואה כיצד כלכלה מובילה להורדת עלויות. כל העם כל העם צופה כיצד, כל העם. אחר כך, גיא, יש לך מערכת כלכלית המבוססת על מחסור כגון קפיטל. פה צריך קצת, צריך ידע ידע קצת בכלכלה כדי להבין את המשפט הזה. אני לא ידעתי שקפיטליזם מבוסס על מחסור.
לא מבין את זה בכלל. אתה מתכוון לגירעונות? פה זה שגיאה לוגית. זאת שגיאה לוגית לכתוב שקפיטליזם מבוסס על מחסור. הוא לא מבוסס על מחסור? אני לא יודע, חשבתי שזה אולי כלכלה, דיברת על כלכלת גירעונות. כאילו, בואו נמשוך עוד גירעון ועוד גירעון, ואנחנו חיים... כלכלת חוב, כלכלת חוב זו כלכלת גירעון. חוב וגירעון זה נדמה לי כפילות, אתה מכפיל את המילה נכון, בעצם. נכון, נכון. אז תבחר. גירעון זה חוב. כן. גירעון זה מחסור גם. אגב, זה גם לא מציאותיים, כל השיטה הזאת יצרה את כל המפלצות האלה. הקפיטליזם זה שיטה מאוד מציאותית, שהתאימה מאוד לתקופה שהיא נוצרה בה. אל תשכחו שהקפיטליזם יצר בעצם את המהפכה התעשייתית. גיא, אין שום פסול בקפיטליזם, אם יש לצידו גם גישה הומנית חברתית. הבעיה שלנו זה הקפיטליזם הניאו-ליברלי, שלא רואה אף אחד בעיניים, אלא רק את ההון שבעלי ההון יוצרים לעצמם. אין לנו בעיה בכלל איתם. קפיטליזם זה הון. הפירוש הישיר זה הון. קפיטל זה הון. בסדר, מה זה קפיטליזם? זה... מה קרה? מה קרה? למה הטקסט? אה? למה הטקסט? וגם הוויס. למה הטקסט? אתם שומעים אותי? כן, כן. שמרתי בכל מקרה שלא יפעוף לי המחשב. כל העם, תקדם, יש לך בעיה אם את תקדם, אה? מה, חזרת איזה? כן, המילים האלה כל פעם. הוא לא יכול, הוא לא יכול בלי. גיא רוצה כבר לפעול. גיא, איפה אתה עכשיו? גיא, לפני שפועלים צריך לחלום. לא, הוא כבר שם פשוט. אבל גיא, על איזה פסקה אתה מדבר עכשיו? גיא, כל העם חולמת. אתה עברת ל... שאנשים עושים... גיא, עברת לחזון החברתי? לא, אני פשוט רוצה לדעת על מה אתה מדבר. לא, אנחנו... אני אומר, אנחנו בחזון הכלכלי עדיין, באותו מקום. עדיין? כל העם תקדם כלכלת שפע, כלכלה שתוביל להורדת עלויות החיים הבסיסיות, דיור, מזון, אנרגיה, מים, תחבורה. רגע, רגע, אני צריך לעשות ריפרש בשביל לראות את השינוי. המסך נעלם, אז זה... אוקיי. כל העם תקדם כלכלת שפע, נקודה, כלכלה שתוביל להורדת... שי, בשביל לראות את מה הוא עשה, אתה צריך לעשות ריפרש, אם המסך של החזון פתוח לך, אתה צריך לעשות ריפרש, ואז תראה את העדכון. רפרש, איפה רפרש, אה, הנה, אני רואה רגע שנייה. לא, זה שיתוף מסך, איפה? לא, עזוב שיתוף מסך. לא, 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 אני מנסה לראות איפה רפרש, בהגדרות? לא, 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 החזון פתוח לך? לא. תפתח את החזון. אה, מהבחינה הזו, הבנתי, דרך כל העם. עוד לשונית, עוד זה. כן. מה שאני עושה, אני משחק בין הלשוניות. כן, אני מבין. אני קצת... תחבורה, מערכת כחלית המבוססת חוב וגרעון. לא, למה חוב וגרעון, גיא? תמחוק גרעון. לא, זה שגיאה, זה שגיאה. זה לא לוגי מה שכתבת. אני אנסה להבין מה, איך אני מסתדר את הלוגיקה פה. אני מבין את ההערות של שי, אני אנסה לראות איך אני עורך את זה בצורה טובה פה.
המשפט השני הזה, חוב וגרעון, כגון קפיטליזם, לחשיבים בעולם מתקדם, זה לא לוגי. זה לא, לא, זה משהו... תעשה ריפרש. לא נתפס מה שכתבת פה. ריפרש, עוד פעם ריפרש? כן, אני, תסתכל על העמוד, תסתכל על המסך שלי, דרור. אני עורך את זה. אתה רואה את המסך? רגע, אני... לא, לא רואה, אין שיתוף מסך. לא. אין שיתוף מסך. אתה לא רואה את המסך? אני לא רואה, עוד לא. אין שיתוף. וואו. אתה רואה מבט ספורט? רואים? יש לא משאיר, הפועל באר שבע ביתר ירושלים. טוב, אני עוד לא רואה את המסך. לא רואים את המסך? אני לא רואה את המסך. תלחץ עליי. לחצתי, מה, אני לא... לא, לא, אין. אין שיתוף, גיא. עכשיו? גיא ג'אנה, לא, משהו כל לא עובד טוב. כתוב שכאילו אתה מציג לכולם, אבל זה לא מופיע. באמת? באמת, באמת. רגע. עכשיו? לא. אוקיי. אני אצא ואתחבר עוד פעם, נו, מה אני אעשה? אז אפשר לעשות קפה בינתיים, אה, דרור? לגמרי, לגמרי. חופשי. אני תמיד עושה את זה תוך כדי השיחות. שום קפה, יש פגישת צוות תקשורת, אני מאחר אליה. לא נורא, הסתדרו בלעדיך. אוקיי. עכשיו רואים? רגע. כן, עכשיו עלה. יש לי רעיון. סליחה, זה קופץ לי, זה תכף התיישר. לא, זה בסדר, מה שאני רציתי להגיד זה עדיין מופיע, מה שרציתי שתוריד. אוקיי. כל הקטע אתה מסדר מחדש? אני מוחק את זה. תגיד, דרור. כן. אתה שם? כן. מכין קפה. לא, תגיד, יש שם, בכל העם יש... יש חברים שהם... יש... אנים יש, אנשי רוח, כאילו, כשאני שאלתי את עצמי, איפה אנשי הרוח פה? אני זה אנשי הרוח. לא, יש לנו עוד אחד. כן, אתה איש רוח. יש לנו עוד איש רוח. לא, אבל גיא, עוד אנשי. יש לנו עוד איש רוח אחד. הוא לא ממש... משוררים, סופרים. מאלה עדיין אין, לא הגענו אליהם. הכתיבה של חזון... אבל יש לנו, יש רוח אחד. איפה עמוס עוז, מאיר שלו, איפה החבר'ה האלה? איפה, הם? הם תקועים מאחורה. הם נשארו במפאי. הם נשארו במפאי זה טוב. נשארו במפאי ובמפאי. לא שמעו. ראית מה קרה כשפעם האחרונה הם העלו בהפגנה בעצרת איש רוח? פעמיים הם העלו על שם רוח, ראית מה זה עשה להם, איזה נזקים. שי, אתה איש הרוח עכשיו.
כל מי שנמצא פה הופך להיות מפורסם לאט לאט, אם אתה לא שם לב. תודה. לא, לא, אלא רק לא זה, רק לא זה. אני לא רודף פרסום. כן. אז כל מי שנמצא פה בקבוצה הזאת לאט לאט... אנחנו לא רודפי פרסום, הפרסום רודף אחרינו. צריך להיות... לא, לא, תודה, אני אכלתי. טוב, גיא. הנה הכפה. טוב, נו. תגידו לי מה אתם אומרים על המשפט הראשון, על הפסקה הזאת, חזון כאן. טוב, רקעתי לא מהר מדי. כל העם תקדם כלכלת שפע, הכלכלה שתוביל להורדת עלויות החיים הבסיסיות, דיור, מזון, זה קצת... שי אמר שמערכת כלכלית המבוססת חוב כגון קפיטליזם נמצאי לא לוגי לחלוקת משאבים בעולם מתקדם מבחינה טכנולוגית שבה אנו חיים. הפתרונות הטכנולוגיים קיימים יש רק להסמם לרווחת הכלל. האם זה משפט שאני יכול לסגור את הפסקה הזאת? או שיש הערות עליה עדיין, שי? אני לא יודע למה אתה שם לא לוגי, במקום לכתוב לא הגיוני. כן, לא הגיוני. לא הגיוני, או יותר נכון לא מאוזן, תכתוב לא מאוזן. יש גם רציונלים, אם אתם רוצים. אני יכול, הכי נראה לי לא מאוזן. לא רציונלי. זה גם מילה גבוהה. לא רלוונטי. לא מאוזן, אמצעי לא מאוזן. אם אנחנו נראה, בואו נעשה גם כן, מי יש לגישה. דרך לא מאוזנת. תפיסה? תפיסה לא מאוזנת. לא מאוזנת. תפיסה. חלוקת משאבים בעולם מתקדם מבחינה טכנולוגית שבו אנו חיים. זה גם לא נכון. יאללה, אז מה נכון? במדינות סקנדינביה, כי במדינות סקנדינביה יש להם קפיטליזם חברתי. רגע, שם יש איזון מאוד גדול. נגיד, גיא, באמת קפיטליזם מבוסס חוב תמיד? אני לא בטוח. אני לא מבין. אתה מלווה לבן אדם כסף, וזה הקפיטל. אבל האמת שאפשר להוריד את זה. לא, לא, הקפיטליזם הנאו-ליברלי, החזירי, הוא כזה. אבל ההקצנה של הקפיטליזם היא כזאת. אבל הקפיטליזם שאדם סמית התכוון אליו, זה יותר מה שעושים במדינות סקנדינביה. רגע. עכשיו אני הבנתי, אתם מתכוונים לכל הנושא של התספורות? מתכוונים? זה חלק מהעניין. המערכת מבוססת חוב, כאילו לזה הכוונה, התספורות האלה? לא, בוא נראה לך דוגמה מהיום. דוגמה מהיום, אוקיי? היום דווח שעוד פעם במרכחלון, משרד האוצר, מתכננים להחזיר את עודפי המיסוי לציבור על ידי הפחתת מס החברות. הנה. הנה, מה פה, איפה פה האיזון? Okay. איפה פה היותר שוויון? איפה פה צמצום הפערים? אתה ההפך, אתה גורם שהחברות, בעלי החברות, הטייקונים, ישלמו פחות מס, אז הם מרוויחים יותר. במקום להוריד להשתמש בעודפי מס לתשתיות בסיסיות. במקום להשתמש בזה להורדת עלויות תחבורה ציבורית, או אנרגיות, או חינוך. זה לא רלוונטי, המשפט הזה בכלל. אני מוריד כל המשפט הזה, מערכת כלכלית מבוססת חוב, זה משפט שלא רלוונטי לדבר הזה, זה לא... אני מסכים איתך, תוריד את זה, ותשאיר רק... בעד. חלוקת משאבים... אני לקח לי זמן להבין, ואני לא בטוח שעדיין... אני, תשמע... כלכלת חוב זה כלכלה שבה בעצם כל דבר שאתה מוציא, כאילו, יש מה שנקרא הכלכלה המוניטרית, אתה שמעת על כל התפיסה הזאת? כן, אבל אתה רוצה לכתוב את זה פה, זה חזון, אתה נהיה ספציפית, אתה צריך ללמוד מיקרו-כלכלה כדי להבין את זה. אני למדתי. בדיוק, לכן אתה... אבל...
לא כולם בקיאים ברזי המונחים האלה. איך זה עכשיו? בעולם המתקדם מבחינה טכנולוגית שבו אנו חיים, ניתן לקיים חלוקת משאבים יותר שוויונית ומאוזנת. הפתרונות הטכנולוגיים קיימים יש רק לאסלון ולרווחת הכלל. אוקיי. אוקיי? אוקיי. יפה, אוקיי. רק מה, הפתרונות הטכנולוגיים קיימים, פסיק, יש לי הסמן, לא, נקודה, הפתרונות הטכנולוגיים, נקודה. יש לי הסמן, בלי רק, יש לי הסמן לרווחת הכלל. זהו. הבנתי. יפה. אני, כן, טוב, אני רק, לא, אני שואל, יותר מדי קומוניסטים, נו. פתאום, זה בכלל לא קומוניזם. זה הבעיה, גם אותך מצליחו לבלבל, אנו נפעל לצמצום הריכוזיות והגדרת גבולות ברורים בין הון ושלטון. נקדם ונטפח את העסקים הקטנים ומערך העצמאים תוך מחשבה על קיימות וחלוקת משאבים שוויונית יותר בין כולם. נושא כבר... זה כבר כל האורך הזה. מה? אז נפעל ונבנה ו... זה מצע. מצע. או, סוף סוף מישהו מסכים איתי. מכל כותבי החזור, 50 איש שהתגייסים בכל תקיבת החזיות, רק אחד מבין אותם. להערות שאני רשמתי בצד? כן, תוך כדי. אני לא רואה... מה? אני רואה את זה המחשב השני. לא, אני לא יודע מה לעשות עכשיו. אתה היית עדיין עצמאי, ואתה סובל לקדם פה איזו אג'נדה, שהיא קשורה אליך, שקשורה למחובים שלך. אבל זה צריך להיות בהצבעה של... יש, מצמצם. או, גיא, רואה כיצד ריכוזיות מצטמצם כתוצאה מה... דיון השיתופי, להזריק את התכנים בדמוקרטיה השיתופית,
הזאת. כיצד זה בעצם הצבעות האלה, בדרך הדיון, כל מיני דברים כאלה שאתה מוג להם, זה ביטוי. טוב, אני עושה שמירה, בואו תגידו מה אתם אומרים על זה עכשיו באתר, רגע עוד לא. תסתכלו עכשיו. רגע, אני עוד לא... איפה זה? בחזון הכלכלי, תסתכל אצלך בחזון הכלכלי. אצלי? רגע, אז אני אעשה ריסטארט. אוקיי. כולם תקדל כלכלת שפע, כלכלה שתגיד עבודת עליות אחרי המציאות בעולם התקדל. בעולם המתקדם מבחינת טכנולוגיה שבו אנו חיים ניתן לקיים חלוקת משאבים יותר שוויונית ומאוזנת. הפתרונות בהם יש לי הזמן לעבוד כאן. אנו נפעל, זה יותר סוג של מצע. אנו נפעל לצמצום הריכוזיות והגדרת בלבורים בין הון ושלטון ועידוד עסקים קטנים במערך העצמאים. ליצירת מוסד רווחה שדאג לאזרחיו, ושומר על מסגרת המשפחתית והפרטית. אגב, זה לא נכון, גיא. הדור החדש הרבה פחות משפחתי, וגם פחות פרטי, תוך צמצום העוני והפערים החברתיים. הבנתי. אני אומר לך, אני רואה איך הדור החדש, היום אין... היום נשים מולידות ילדים ללא שום קשר למסגרת משפחתית, הן יוצאות מיידות חדשות נוצרות כל הזמן עכשיו. אנחנו בשיאה של מהפכה בנושא הזה. משפחתיות משתנה. טוב, זה יותר מצא מאשר חזון באופן כללי, אבל זה מה שהציבור שלנו מבין. כל השאיפה של שי לחזון חזיוני. מישהו שותף קודם? מה קרה לך, יור? מה אתה אומר? הבנתי. What the fuck? זה לא אותו תמונה. שיט. שיט, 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 שיט. מה קרה? מה קרה, דרור? לא, אני רציתי לשלוח משהו, ושכחתי שזה לא באותו מחשב, המחשבים שלי לא מסונכרנים. טוב, אני אשלח לשם במחשב הזה. זוף. צריך לשלוח לו את חזון מאיר. יאללה, מתקדמים?
מה אתה עושה לי, נעל רבק? איפה אנחנו? אני שומע רגע את השינויים שעשיתי בחזון הכלכלי, בואו תעבור עליו, תראו עכשיו, תסכימו לפני שתראו עם הכל טוב. כולו קווייס? לראות אצלנו? ברור לך שזה יותר מצב מחזון, כן? הוא לא יכול לצאת מזה, דרור. אני מבחינתי... תראה את כל החזונות, תראה שכולם הם מצבים ולא חזונות. אנשים לא יוצאים, נדמה לי אנשים... איזה? אבל כבר עברנו את הדדליין. עמוס סיפר שעשיתם מחקר, איך בנוי חזון. מה פתאום, איזה מחקר? עמוס, אני הלכתי לעיין במרטין לותר קינג, הלכתי לראות, לשמוע איך זה נחזון. עמוס עשה מחקר. פתחתי מחקר. הוא אמר שאתם עשיתם מחקר של שנתיים. לא, לא, הוא... הוא הלך לעשות מחקר. נו, אז... אני רק בדקתי בוויקיפדיה מה זה חזון. אני רק בדקתי בוויקיפדיה מה זה חזון, לעומת מצב, ולפי זה כתבתי את החזון הקצר שלי. אבל בסדר, אתה ראיתי שגם טקסט שמה ש... לקחת ממאיר אריאל, זה לימד אותך איך בונים חזון, לא? כן. גיא? כן. מקבלים? לא, עשיתי עוד שינוי. גיא, אמרתי לך כבר כמה פעמים, תפסיק ל... מגיעים לשלב שצריך לעצור בעשיית שינויים, אתה אין צריך לזה סוף. אם זה לא טוב, אז צריך שלא יהיה... אז אין לזה סוף. לא, הבעיה שגיא לא יודע לעצור, הוא כל הזמן משנה ואז הוא נשאר תקוע. עד שזה יבריק ויהיה פרפקט. כן, אבל כשאתה עושה עובר, אז זה מפסיק להיות מבריק. זה כבר מבריק וסבר, ואז אין איזה תועלת. אני לא מבסוט, אז אני לא יכול להמשיך הלאה. לא מבסוט, מה אתה רוצה שאני אגיד לך? לא מבסוט, נכון, זה לגיטימי. אני מכיר את התופעה הזאת. אני לא יודע, אני כאילו אם אתה עושה משהו, תעשה אותו טוב, כאילו אני, אתה יודע, אבל מתי כן תהיה מבסוט? אני מוכן לדון עם עצמי עד שזה יסתגר. מתי זה ייגמר? יש לנו דדליין. יש לנו דדליין, רבק. כל הלילה. לא, אני כל הלילה. גם ככה אני כבר בפיגור בתוכניות ההמשך. גיא, מילה כמו, כל העם מאמינה זה מילה טובה. מאמינה זה מילת חזון. כל העם מאמינה שיש לעשות, שיש, כדאי, שיהיה.
טוב, אני התייאשתי, אני שמרתי, תגיד, שומר. זה הכי טוב שאני יודע לעשות כרגע. רגע. יש לי רעיון שיסגור את זה. אני פשוט משחק בטקסטים, אני לא משנה בתוכן, אלא בטקסטים. זה אותו דבר. זה אותו דבר. לא, אני לא משנה את ההוויה, אלא רק את הקונטקסט. גיא, אתה לא יכול לצאת מעצמך, אה? להתרומם מהקופסה. מה? אתה לא יכול לצאת מהקופסה שלך. איזה קופסה? כאילו... שמע, שי, אני עכשיו תגיד לי מה אתה רוצה לעשות, אני לא אמרתי כל הבולשיט הזה, אני עכשיו הולך ובא לי כאילו לשנות את המערך של האנרגיה, של החקלאות, של הדיור, של התחבורה. אני כבר כמה שנים מתעסק בלייצר את התשתית, שבה נגדיר מה, איך אנחנו רוצים לעשות, ואני כבר יודע מה אנחנו רוצים, מה אנחנו צריכים לעשות כבר לפני חמש שנים. בסדר, אז אתה יעלה את זה ביום מן הימים, כשזה יהיה דמוקרטיה ישירה, אתה יעלה את זה כהצעות, ונעשה על זה הצבעה, ונראה אם זה טוב לנו או לא טוב לנו. די, אנחנו כרגע כן. עסוקים בסגירת החזון, אז בוודאי, זה לכן, זה לא... נכון, זה, לא, זה עדיין לא שם, דרכי בזה. פעולה, ו... זהו, זה לא שם עדיין. נעשה את הביוטי. מגיל כף עד הקשישים שבינינו. יאללה, זהו. נעשה מהתף עד הקשיש. מהתף עד השמרתף. למה זה? מה עכשיו? עכשיו בואו נראה מה זה עשה. אם הייתה לי פה עריכה, הייתי מתקן לך פה בקטנות, אבל בקטנות גדולות. נו מה? במקום מגיל תף ועד הקשישים שבינינו, הייתי כותב, מהתף ועד הקשיש. זה כבר יותר שירתי. לקצר, לקצר. כן, כן, בטח. מגיל תף ועד הקשיש. לא מגיל, מהתף ועד הקשיש. כולם יבינו מה אתה מתכוון. נו יאללה, מה עוד? קיבלתי. זהו, זהו. זה כל השינויים שחזית לעשות? אני יודע, אני... הוא לא זוכר, אני... עד הקשיש. מבחינתי כן, וזה נסגור. מגיל תף ועד הקשיש? מהתף ועד הקשיש. זהו? כן. מהתף ועד הקשיש. יח. יאללה. עברנו? יש. וואי, מה זה כל החזון הסביבתי? זה מה שאתה כתבת. לא, אבל שם הרבה הערות. חזון כלכלי גמרנו. נשאר חזון סביבתי, חזון חברתי, אין לך הערות? אין הערות. לא, לא היו הערות.
וואו, אתה הוספת הערות, שי, מה שנראיתי פעם אחרונה, הוספת בלי עין הרע. רגע, אבל... תקריא שם, אני כבר לא זוכר מה... אתה לא שם לב. מה זה? תקריא מה? זה פתוח לפה? כל העם תקדם שוויון זכויות מלא וכולל לכולם, ללא הבדלי מין, דת, גזע, לאום. איפה אתה רואה את זה? אני צריך לשים זה פסיקים, מין, דת, גזע. צריך לשים פסיקים. איך אתה רואה את זה בכלל? זה נעלם פה. אה, אתה עברת לחברתי, אתה בחברתי. דווקא זה לשעה את ההערה הטובה שאני קיבלתי. אני רואה שאיננה. אני עושה שמו. די, הכי חשוב שכחת פה. מה? במשפט, בפסקה הרביעית, חינוך, תרבות, ספורט ורווחת האזרח מהווים את הבסיס ליישום צדק. ומה עם שוויון? קודם כל שוויון. נו, אבל זה המשפט הראשון. כל העם תקדם שוויון זכויות מלא וכולל לכולם כולן, ללא הבדלי מין, דת, גזע, לאום. אבל שוויון זה הכי בסיס ליישום צדק חברתי. דרור, המשפט הראשון יש בו שוויון. אבל עוד פעם, אתה שמת על כבסיס ליישום צדק חברתי, חינוך, תרבות, ספורט ורווחת האזרח. זה בסדר. אבל אבן הבסיס ליישום צדק חברתי זה שוויון. תיכנס לחזון החברתי, מתחת לחזון החברתי תראה כל העם תקדם, שוויון זכויות מלא וכולל לכולם, כולם ללא הבדלי מין, זה מתחיל בזה. אני רואה, אני מסתכל על זה, אני מסתכל על זה. אז אני לא מבין מה אתה רוצה מהדרון, אני מתחיל פה כאילו, תסביר לי מה אתה רוצה שאני אשנה. אל תגיד לי מה לא בסדר, תגיד לי מה אתה רוצה שאני אשנה. שוויון זה הבסיס ליישום צדק חברתי. וכל השאר מתנהל לפי זה. במקום כל העם תקדם, תכתוב, שוויון זה הבסיס ליישום צדק חברתי. אני יכול להוריד את הבסיס ליישום צדק חברתי בכלל. יכול להוריד את כל השורה. לא, הנושא הזה של חינוך, תשמע, החברה זה החינוך, התרבות, הבריאות, ה... כן, אבל אלה כבר פועל יוצא, זה כבר תכניסים את זה במצא. על הזין שלי מצא וחזון, לא מעניין אותי החזון, חזון לך להרצל. זה מה שאתה עושה עכשיו. תבין לי מי זה מצא ומה זה חזון כבר שנתיים, מה אכפת לי, שיהיה טוב. כמה פעמים כבר אמרתי לך את זה? כן, לא, אבל כל אחד אומר לי משהו אחר על החזון והמצא, מספיק. כאילו, אתה יודע, כל פעם זה אומר לי ככה, זה אומר לי ככה, זה מה שיש עכשיו, מה לשפר פה בדבר הזה. בסדר, בוא נתמקד בזה. אנו מאמינים בחופש הבחירה של הפרט באשר הוא לחיות חייו. קידום החינוך.
קידום מערכות החינוך, התרבות, הספורט, רווחת האזרח מהווים את הבסיס ליישום צדק חברתי. אוקיי. בואו אני עושה שמירה, בואו נראה איך זה נראה עכשיו. איך זה עכשיו ביניכם? מה זה? משהו אחר לגמרי. מה? עכשיו כאילו, לא יודע, חזרתי לה כל העם תקדם שלי, יש צריכות מלא וכולל לכולם. לכולם. ללא הבדלי... כדי שתראו את הנקודה בין המם סופית לנון סופית. זה משבש את כל המשפט. או תעשה... לא הוספת את זה שלך. בסדר, אפשר לתקן. זה המשפט שהוספת פה בעצם לכל החזון הזה. אני לא יכול להוריד את הנקודה בין המם והנון. אתה יכול, אתה עורך. אבל זה יהיה לכולם, נה. זה טעות כתיב. בדיוק. אתה יכול לשים סלש בין המם סופית לנון סופית. שמע, יש היום כל מה שיטות לעשות זכר נקבה. טוב, גיא ודרור, כן. אני שם לב שאתם, זאת אומרת, אתם לוקחים איזשהו כיוון ככה יותר בכיוון של בעצם מצע, אני... בסדר, זכותכם, ככה אתם מבינים את זה. למה מצא? מה, אני אגיד לך... כי אתה רוצה משהו פרגמטי, פרקטי, וחזון הוא חלום. גיא, שכחת איך חולמים? שכחת איך חולמים? שנתיים אני כבר מנסה להסביר להם את זה. אני לא, בסדר, אז בוא, תראה. אני רוצה לשחרר איזה לחץ בצורה של איזשהו טקסט שאני אקריא לכם. טקסט קצר, זו פסקה קצרה. שתף, שתף, שנראה. לא לשתף, אני אקריא את זה. יאללה. כל העם, אתה צריך, כשאני מקריא את זה, אתה צריך לדמיין איך אתה שואג את זה להמונים מעל דוכן של נועמים, בסדר, גיא? עם כל הטיפוסי שלך. כל העם זיהתה מצוקה של אזרחי המדינה הקשורה באיבוד אמון בהנהגה הקיימת, איבוד אמון בחלופות הקיימות ואיבוד אמון בשיטת השלטון הנוכחית. כל העם הבינה שהדמוקרטיה הייצוגית פשטה את הרגל, ושכל נציג ישר ככל שיהיה, עשוי למעוד ולסרוך תחת מכבשי הלחץ הפוליטיים. כל העם זיהתה פתרון למצוקה זו בדמות הדמוקרטיה הישירה, היא הדמוקרטיה האותנטית והיום ניתן ליישמה. כל העם חוזה את יישומה של הדמוקרטיה הישירה בארץ. כל העם רואה כיצד אזרחי המדינה שותפים להצעות והחלטות על בסיס שוויוני. עד כאן. טוב מאוד. זה חלום. ככה בנוי חלום. אני לא... מה? אני לא התחברתי, זה נאום שמתאים לך. כן, כי זה חלום. אבל כאילו, תשמע, גם אני כאילו, שים לב שלא שמתי, לא דיברתי על פגיעי השיטה כמעט. ועל האנשים שנמצאים עכשיו, בחזון. גם שי לא שם. שם? בחזון של שי, תתקרא את זה עוד פעם, שי. בתוך החזון של שי נובע מתוך המצב הקיים. כן, מצוקה, כל העם זיהתה מצוקה, וחוסר חיוניות אצל אנשים, ייאוש,
והיא מוצאת פתרון למצוקה. דמוקרטיה ישירה היא האותנטית, וניתן היום ליישם אותה. זה התחלה של החלום. אני כתבתי, גיא, אני שלחתי לך משום מה, אני לא יודע איפשהו זה עבד, במהלך הזה שאתם כתבתם, ניסיתי לאתר את האימייל הזה ששלחתי לך, אם בעצם פסקה, זאת אומרת, החזון שאני תיארתי אותו, הוא גם קצר, לא מה שקראתי עכשיו, מה ששלחתי לך. אני לא יודע איפה זה, אני מנסה לאתר את המסמך הזה ששלחתי. אתה יכול אולי לראות, אולי זה מופיע אצלך. באימייל, שלחתי לך את זה באימייל. אני מנסה לראות איפה זה. מה זה? אוי ואבוי. אוי ואבוי. לא נכון. של הכוח שנפל לו... פאק. I've got the problem. מה עוד? אני לא מוצא את הזה של חשי, ואני מתפסר שם. נכנסתי לג'ימל, ראיתי שיש לי בעיה של אתר שנפל, התבאסתי. מה? לא מוצמד ממך. טוב. הייתי ראש רגע באנגלית, בעברית. S כמו שרה, S כמו שרה ו-T-I. S כמו שרה. T כמו תיארה. כן. I. T-I. R. כן. או S-H. ואחד בסוף, strudel@gmail.com. הייתי ראש ויה גוגל, חזון הדמוקרטיה ישירה ראיתי. לא, זה המסמך הגדול שכתבתי, אבל יש חזון כל העם. אני לא מבין איך אני... רגע, סליחה, אני אנסה. אין כל העם. מה? סליחה, רגע, שנייה, רגע. יש פה דברים טובים. ממש טובים.
אתה רואה את מה שהוא כתב, דרור? לא, איפה זה? כל העם קורא לכל העם. איפה זה? העם חוז... אצלי במייל. אז איך אני רוצה? אני לא יכול לראות את המייל שלך. אני שולח לך לינק. ממש טוב למצע הדמוקרטי. אוקיי. אני עובר חדר כי אני צריך לצאת די לעשן סיגריה ואני לא יכול כמו אור פה עדיין בחדר. אני יוצא החוצה לכפור. בואו, ראית את המסמך של... אני קורא. כולם חוזרו, דבזור. דרור? כן, כן, אני קורא, אני קורא, אני פשוט אומר, כל העם חוזה את בזור כוח, הון שלטון, אז צריך לכתוב אולי כל העם חוזה, ואת את, את למחוק, להוריד. כל העם חוזה בזור כוח, חוזה בזור כוח, הון ושלטון, לא הון שלטון, הון ושלטון. טוב, אבל אנחנו לא עורכים את זה, השאלה אם אנחנו לוקחים משהו מפה ומספים לחזון. אל תערוך לו את החזון עכשיו, אפשר לערוך את החזון שלנו. לבחור, אני צריך לעבור, אני עוזר. הלו, גיא ודרור. כן. אני ככה רק לשחרר אצלי את הלחץ, ומצאתי את המסמך המלא של החזון שאני כתבתי. הוא לפנינו, הוא שי. לא, הוא לא לפניכם. אני לא חושב שאתם ראיתם, אני לא חושב שמישהו ראה את זה בעצם. אני חושב שאתה שחק את זה, אני באמצע פגישה. יש פה רעש, שאלוהים ישמור. כמה אנשים פה, אלוהים שמו. אני הולך לשם. חווה מפוצצת עד אפס מקום. למה? כי מלא אנשים ככה לאט לאט מצטרפים אלינו. מה זה? שזה לא רע. התעייפתי חברים. טוב. אז יום אחד. והסיום זה טוקיה. אני אנסה להעביר לכם את זה במייל, אתם לשיפוטכם. בסדר, את הטקסט הזה, גיא. כן. אני אפילו במייל רגיל, לגיא ואליך, דרור. שתוכלו להתרשם. אבל אנחנו לא נוכל לעשות עם זה. לא משנה, אני... תראו, אני לא... מה ששלחת לגיא בדרייב, זה אותו דבר? לא, שלחתי לך... דרור, מחר מה המצב התחבם? באמצע הצהריים ככה באח, הצהריים בבוקר. בבוקר אני אהיה תפוס, ענייני הדירה, ויכול שזה גם יגלוש לצהריים אחרי הצהריים, אני עוד לא יודע. בוא ננסה לי לגמור מחר כבר, אני מתחיל להיות מאוחר היום. אני מסכים איתך.
אבל אתה צריך לשלוח לאורלי הודעה שעוד לא סיימת, אנחנו רוצים לסיים מחר. בסדר, מקסימום נעלה את ההצבעה שלו. שלח לצוות תיאום שאנחנו המשכנו עד 12 וחצי בלילה. לאורלי, לא לצוות. גיא, לאורלי, לא לצוות תיאום. 11 וחצי. אוקיי. שמחר בבוקר נמשיך. אני גם אמשיך לערוך את זה קצת. שי, תשלח את המסמך השני שלך, שי. אני שולח לך את זה שאני דרור, מה המייל שלך, דרור? דרור בי שלוש. דרור בי. דרור ברקת. דרור בי שלוש, כן. דרור ברקת, יש לי את זה. יש לי את המייל שלך. אחלה. הנה. מעולה. שייקה, תודה. קצר ולעניין, תודה לכם, ובהצלחה שיהיה לנו. אתה רוצה להסתרף על החותמים למסמך פה? לא, זה שלכם. לא, שלא, זה לא שלנו, לי אין שום דבר שלי פה. גם לי אין שום דבר שלי, זה של כל העם. אוקיי, טוב, אני אעבור ככה על מה... אני פשוט כבר די, אני כבר גמרתי את הלאג. נכון. הפכתי. יאללה, אז לילה טוב בינתיים. לילה טוב. ביי ביי. ביי ביי. ביי לילה טוב. Thank you.